שימו לב למשקפיים הכי יפים שקיימים עלי אדמות. הם מאביזה, ואני לא אחליף אותם בעד שום הון שבעולם. אתם שוב יכולים לשלוח לי במייל. כן, כן, כן! רק רגע, יש לנו מישהו שרוצה לבקר אותנו. שלום! דפנה, אני אניטה, הכל בסדר. רק רגע, אני מבקשת עכשיו לא להפריע לי כאן באמצע השידור עם כל ה-SMSים שלכם, ונמשיך אחרי זה, כי עכשיו אנחנו עושים את האימון, ואתם מוזמנים באמת ככה לבוא ולעשות את זה ביחד איתנו. ברכיים גבוהות. בואי נפתח קצת. נסגור. נפתח. נסגור. לא צריך אבל לעשות את השיער, תגידי לי? אם יהיה לך מה תעשות את שיער, לא? מה שבא. אם יהיה לך מחר תעשות. ידיים, קדימה. אבל שתהיה סרס! רגע, בוא נעשה את זה קצת. ידיים למעלה. קדימה ועקב לטוסי. דאבל ברך. עוד פעמיים. פעם אחרונה. אני רק מתחילה להיכנס לקצב. מה זה? יאללה. פיצות, זה מהבוקסים? בטח את כל הזמן שעשה. כל הזמן, כל הזמן. תמידת קרב. יאללה. בוא, בקטנה. אוקיי. את יכולה ללמד אותי, אבל רק לכם. בואי ניתן צד שלי. תקשיבו, אתם חייבים לעשות את זה ביחד איתה, אתם לא מבינים עד כמה שזה כיף. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, הולכים. יאללה. שחררנו? רגל. שתי ידיים אל הרגל למתוח. לעלות. יאללה. תתיחות אחרונות? יאללה. שתי ידיים מעלה. מותחות צד. מותחות צד. למעלה ולאחור. קדימה, ראש בין הידיים. מצד לצד. נשימה אחרונה. איך? לתופף ברכיים קצת? טיפה, אנחנו אף פעם לא עובדות עם רגליים מעולות. נשימה אחרונה מעלה. לפתוח ולשח. וזה הכל להיום. דפנה, תודה רבה לך, היה ממש כיף. מקווה שהיא עזרה לכם גם קצת לפתוח ולפתח את השרירים. היה ממש למשהו כיף. אחר? מחר אני רוצה לבוא עוד פעם לאימון אסרטיבי כזה משהו. נשים לנו איזה פיצלטור מול הפרצוף. זה בדחיפות חובה. דפנה, תודה רבה לך. ביי ביי. ביי.